אני לפחות הגעתי ספארק, עשיתי כמה סיבובים סביב ספארק, ולקח לי זמן עד שהבנתי מה הקטע ומה אני אמור לעשות עם זה, ומתי אז חצי בעצם מהפרזנטציה שלי בעצם תתעסק בזה. ותעצרו אותי אם הכל מוכר וידוע ואתם, ולא צריך בעצם. אז אני אלון ניסר, אני עובד ב-ZCTIO, אני אוהב open source, R to all, אני אוהב פייתון, למרות שאני עובד לא רק בפייתון, וזהו, אני אגיד משהו על ZCTIO, מה ש-ZCTIO עושה, אנחנו עוזרים ל-Data-Driven Decision Making לממשלות, לשלטון מקומי, שלטון מקומי בארץ זה עיריות, ובארצות הברית זה עיריות, PD זה Police Departments, Counties, School Counties, Health Departments של מדינת מישיגן וכולי, ואני מדבר על ערים מסמולוויל, טנסי, שזה עיר שכרגע המצאתי עם 150 תושבים, וקלה ב-4 מתוך 5 הערים הגדולות בארצות הברית, או 8 מתוך 10 הערים הגדולות בארצות הברית, או כל משהו לא ניו יורק בינתיים, אני מניח שגם ניו יורק בקרוב. וגם ערימה של עיריות ישראליות. אז מה בעצם אנחנו עושים? אנחנו בעזרת למידת מכונה עוזרים לעיריות להקשיב לתושבים שלהם ולתרגם את מה שהתושבים שלהם חושבים ל-actionable insights, שפייפליין שלם של איך אוספים את המידע ואיך עושים אנונומיזציה כדי שאי אפשר להשתמש לעשות איזה וופניזציה נגד תושבים ומתנגדים פוליטיים, ובסופו של דבר גם איך מגישים את זה לפלטפורמה יפה, חברותית, שגם צריכה להעיף את המידע הזה אל מקבלי החלטות, וזה בעצם הלקוחות שלנו, ואנחנו גדלים ממש מהר, השבוע גייסנו 30 מיליון דולר, למי שלא שמע, ואנחנו מחפשים עובדים, אז אם נענה אתכם מה שאני מדבר עליו בפרים אחרים, אז we're hiring, talk to me later. אז מה זה ספארק? אז פעם ראשונה שקראתי על ספארק, קראתי את המשפט הזה שכתוב באתר של ספארק. It's a unified analytics engine for large-scale data processing. אוקיי, קראתי את זה, הסתכלתי על זה, ולא כל כך הבנתי, והמשכתי הלאה. וזה בעצם קרה לי כמה פעמים, ובסופו של דבר שמישהו עשה לי introduction לספארק, הבנתי קצת יותר דברים שניסיתי לנסח אותם לעצמי בשקופית הבאה. זה in-memory distributed parallel execution engine, כלומר יש לנו פה מנוע שהמטרה שלו היא להריץ דברים ברובם in-memory, לא רק, אבל בעיקר in-memory בצורה distributed. מה שהוא עושה לו execution זה לדאטה פרוססינג ג'ובס, הג'ובס האלה הם מתוארים בקוד, ומאחורי הקלעים הם מתורגמים לדאגס, לדירקטיק אסיקליקס גרף, הוא נכתב בסקאלה ויש לו APIs בסקאלה, פייתון, ג'אווה, R וסיקוויל, אבל בעיקר סקאלה, פייתון וסיקוויל, לא פגשתי עליהם, מישהו עובד ב-R, אבל כנראה כי לא הסתובבתי מספיק בעולם. אז מתי בעצם נרצה להשתמש בספארק? קודם כל, לא לכל דבר, כאילו יש מצב סביר של הרבה מאוד דברים, אתם לא צריכים ספארק, כן? Your data isn't big enough, אתם לא צריכים ספארק ואין לכם מה להסתבך. אבל שאנחנו רוצים להתחיל לאבד דאטה סט שהם לא נכנסים לזיכרון, לעבוד איתם בפנדס. שאנחנו רוצים לעשות, שאני בפרוסס, אני מכוון לעשות להם maps, transforms, filtering או reduce. שאנחנו רוצים להשתמש באקוסיסטם, האדיר של ספארק, כמו ספארק ML, אוטו-לודינג, ספארק סטרימינג וכו' וכו' וכו', אז כדאי לשקול לעבוד על ספארק, ושוב, זה בא עם מחיר, זה בא עם עקומת למידה, זה בא עם תשתית, אז לא הייתי מתחיל משם, כן? יש נטייה לפעמים לעשות רזומה דריבן דיבלופמנט, אז זה גם משהו שאני כזה תמיד נוטה להיזהר ממנו, אז לאן. איזה use cases יש לספארק, לפחות שנתקלתי בהם או שהם נפוצים בתעשייה, אני מניח שיש עוד כמה, כן? אבל אחד, stream processing, יש לספארק אינטגרציה מובנית שקראת ספארק structure streaming, שבעצם עושה מיקרו-batching,
ויש לה אינטגרציה built-in עם קפקא ועם עוד כמה שירותים אחרים. הוא קצת ככה מתחרה בפלינק, כאילו במגרש הזה. Machine Learning, יש עולם שלם של ספריות Machine Learning שהן בנויות Aspark ו-Distributed Training שבנוי על Spark וכו'. Interactive Analytics, שאני קצת יראה דוגמאות לזה, שאני רוצה לטעון כל מיני דאטה סטים גדולים, ושהדאטאביס שלי הוא לא אינדקס, הוא לא אופטימייז לעשות איתם, הוא אופטימייז ללקוחות, ואני רוצה לשחק איתם ביחד, לתת לאנליסטים שלי לשחק איתם ביחד בסיקוול, כאילו היה לי דאטאביס עם המידע הזה, ואני שימו לב לכאילו הזה, כי זה משהו שינשוך אותנו אחר כך, לפחות נשך אותי כמה פעמים, Spark is not a database, או משהו אחר. והרבה מאוד פעמים, ETL pipeline, שאנחנו עושים transforming לדאטאסטס, שאנחנו רוצים להשתמש בהם בחלק אחד של הארגון, בחלק אחר של הארגון, או דאטה סט שמגיעים לכולכים הלקוחות, ואנחנו עושים להם את התהליך ניקוי שלהם. ממה בעצם ספארק מורכב? נפסק רגע את המצגת, כי אני רוצה לראות את הפנים של האנשים. ממה בעצם ספארק מורכב? ספארק בעצם יש לו דרייבר, שזה איפה שרץ הספארק מאסטר, יש לו מכונות, על המכונות יש כאמור אחד מהם הוא הדרייבר, ועל המכונות רוצים אקסקיוטור, שככלל זה מין אקסקיוטור פר CPU, אם כי זה לא בדיוק, שאותם מנהל ספארק, עם יכולת מסוימות לכוון את הדבר הזה, עד נקודה מסוימת שמנה אתה צריך לכוון את הדבר הזה או את. יש לו כלי שיודע לקרוא את הקוד שאנחנו כותבים, לתרגם אותם לדאגס, את הדאג זה הוא יודע לחלק לסטייג'ז, לשלבים, וכל שלב כזה מחולק לטסקים שרצים באופן פרללי, כי לוקח כל פעם חלק מהדאטה סט, מחלק אותו טסק אחד, תעשה את השאר, ואוסף אותם ביחד. ואם זה מזכיר, ואולי זה מזכיר לכם משהו, כל מי שפה באזור כבר כמה שנים, מה זה מזכיר? מה עוד מחלק ואוסף ביחד, חברה גדולה שרם עובד בה, סתם מזה את הפרסום המקורי שלה. רדיוס. כמובן. אז בעצם מאחורי הקלעים זה מין סוג של מפרידוס, אבל ריבילד הרבה פחות מבוסס על דיסק, אם כי גם הרבה יותר מבוסס לאין ממורי, ובהשוואות מסוימות גם מהיר פי 100 מהדופ קלאסי של מפרידוס. נחזור למצגת. אז הלב שספארק זה משהו שנקרא RDD. Resilient Distributed Dataset, שזה גם משהו שכאילו קראתי אותו ואמרתי, מה זה הדבר הזה RDD? עכשיו, אני קצת יודע יותר מה זה RDD, לפחות יש לי איזה חוש יותר טוב למה זה RDD, ואנחנו מדברים על, והוא מוגדר כ-Fault Tolerant Collection of Elements, it can be operated on in parallel, ובעצם אפשר לחשוב על זה, נגיד לקחנו ליסט של פייתון, מאחורי הקלעים עשינו לה parallelize, ומאחורי הקלעים Spark, העתיק אותה לכמה אקסקיוטרים שונים כדי שתהיה בזיכרון בכמה מקומות שונים, גם זרק אותה לדיסק ליתר ביטחון, חילק אותה לכמה מקומות שונים כדי שאפשר היה לעבוד עליו במקביל, והוא גם יודע לחבר את התוצאות האלה ביחד, איפה שיש לזה משמעות. למשל, בואו נראה איך אפשר ליצור RDD. מאמר מוסגר, עוד רגע אני אגיד לכם למה לא להשתמש ב-RDDs, אבל זה הלב של ספארק, אז כן כדאי להכיר את המושג. יש לנו פה ליסט של פייתון, יכולים לעשות לספארק קונטקסט, נקודה פרלייז דאטה, ונקבל RDD שאפשר להשתמש עליו בכלים של RDD, וגם יש כלים מובנים שמיוצרים לקחת, לקרוא קובץ מאיפשהו, מאיזשהו סטורס שנגיש לספארק, בדרך כלל אנחנו מריצים ספארק שיש לו נגישות לאיזשהו סטורס שיודע לדבר ב-HDFS, לפעמים זה S3, לפעמים זה Azure Data Lake Second Generation, לפעמים זה משהו שרץ אצלכם בשרתים של החברה, אבל בגדול, לפעמים זה אשכרה HDFS ממש, HDFS תמפורי וכולי, אבל הוא יודע לטעון דברים משם. אחלה. עכשיו, על RDDs אפשר לעשות כל מיני operations, ואפשר בעצם לחלק אותם, טקסונומיה של operation, לבעצם שתי חלקים. Transformations, שלוקחים, משנים דאטה סט ומייצרים חדש ממנו, זה מה שאנחנו נקרא לו map בדרך כלל, ותזכרו, RDD זה immutable, אתם בעצם מקבלים כל פעם RDD חדש, ו-actions שמחזירים value לדרייבר,
למשל שאנחנו עושים קולקט או רידוס, יש גם סוגים סוגים של רידוס שנשארים בדיסטריביוטד, כמו רידוס פייקי וכל מיני כאלה, אנחנו צריכים כל מיני רידוסים באמצע, אבל עקרונית, הטרנספורמציות האלה הם לייזי, ועד שאנחנו קוראים לפעולה שהיא לא לייזי, הם לא יהיו אבלואטד, אבל תכלס, אם נסתכל כאן על דוגמאות כאלה, למשל, אז קצת הם lower level, הנה כאן, קצת lower level computing. תחל, להגדיל את הכתב. אוקיי, רגע. ככה? כן. זה קצת lower level computing model. כאילו יש לנו map, יש לנו filter, יש לנו flat map, יש לנו map partitions, קצת union intersection distinct, ולא הרבה בעצם מעבר לזה, כן? זה 10-15 פעולות, זה לא המון דברים לעבוד איתם. ובעצם, רגע, אני רוצה לתת רק קצת פידבק, וגם מקשיב למה שאתה אומר, ולנסה להבין, אבל עוד קשה להבין כאילו איזה מין בעיה זה פותר, כאילו קצת דוגמה לאיזה מין בעיה בכלל נותנים לספארק. אז אני אדגים עוד מעט, אני אעשה גם דמו קצת עם בעיות אמיתיות, נגיד למשל, אני אתן דוגמה, יש לי 100 מיליון פריטים באיזשהו קובץ, או קובץ מספיק גדול שלא יכול להיכנס לזיכרון, ואני רוצה לבצע עליו סדרה של פעולות. אני רוצה בסופו של דבר לקחת את הקובץ הזה ולקבל משהו אחר, אוקיי? עכשיו, יכול להיות שזה יכול להיכנס בזיכרון, ואז אין לי בעיה. זה יותר גדול מהזיכרון? אופה, שם אנחנו מתחילים להיות בבעיה, אוקיי? זה סוג אחד של בעיות. סוג אחרי של בעיות, האמת זה סוג הבעיות של זנסיטי מסתובבת איתם, זה שיש לנו לא המון במונחים יחסיים, כן? כאילו אין לנו פטות על פטות של דאטה בתוך למות של ספארק הוא פטסקייט, כן? אין לנו פטות על פטות של דאטה בדאטאבייס. אבל יש לנו מספיק, ביחד עם השילוב שמדובר במונגו, שזה הדאטאבייס הסנו עליי בעולם, כדי שאם אני צריך לעשות שאילתה שהיא לא משהו שיש לו אינדקס מובנה שנכנס בזיכרון שקורה, זה הופך לסיוט שגריינדס לדאטאבייס טו הלק, ואם בעצם אני דואג שהמידע הזה מהמונגו יהיה גם בספארק, באמצעות איזשהו פייפליין שאני חושב שנרשמתי אליו לתוק אחר, ה-CDC פייפליין, שאני לא אדבר עליו עכשיו, אז אני בעצם יכול לעשות ממש לעבוד עם הדאטה הזה בדרך הרבה יותר אקספקסיבית ובלי שאני רואה את השרת, ספארק טוען את הדאטה מהקובץ, מאיפה שהוא שומר את הדאטה, לא משנה, מהקבצים, לתוך הזיכרון, מריץ עיבוד, מייצר סדרה, בסופו של דבר סדרה של תוצאות שהם מה שעניינו אותי, ומוריד את הקלאסטר הזה חזרה. אוקיי? קצת יותר ברור? אני גם נותן קצת דוגמאות יותר ספציפיות בהמשך, אבל אני יודע שזה קצת מופשט למי שלא עבד עם ספארק, אבל אני מקווה שבהמשך זה קצת יהיה יותר ברור. וכאמור, מבחינתי לפחות, המטרה היא להקטין חלק מהפיין, כאילו שאני עברתי דרכו, שנכנסתי לתוך האקוסיסטם הזה. אז אולי זה גם יעזור לכם. כן, עוד שאלות על השלב הזה? אוקיי. למשל, אנחנו יכולים לטעון קובץ, שיש לו המון המון שורות, ואפשר היה לעשות את זה באמצעות RDD, לעשות מאפ עם למבדה, בעצם שמחזירה את, שתחזיר כאילו את האורך, ואז בעצם אנחנו נקבל במקום שורות, נקבל מספר של האורך של השורה, ואחרי זה נעשה רידוס שאוסף את כל המידע הזה וייתן לנו את מספר השורות בקובץ תכלס, זה הדוגמה הקלאסית שנותנים, אני לא מבין למה, כי היא די שיטי. אבל מאז ספארק 2.0, והיום אנחנו כבר בספארק 3.0, ההמלצה הכללית היא לא לעבוד ישירות עם RDD. וכי יצרו higher level APIs, והם מתחלקים בעצם ל-4, לגרפיקס, ל-MLib, Spark Streaming ו-Spark SQL, שבו אנחנו נותנים את רוב הדוגמאות ליום, אני לא נקרא פה ב-Spark Streaming, זה נהיה לתוק אחר. בעצם עם הפאר ספארק פה כאילו תומך בשפות השונות שתיארתי, פה כבר אנחנו בונים איזשהו DSL כזה יותר מתוחכם ל-use cases ספציפיים, ובעצם אנחנו אמורים לעבוד איתו. וזה הדאטה פריים. עכשיו, דאטה פריים, שוב, זה מושג שנראה לי מוכר לקהל פה. מאיפה אתם מכירים דאטה פריים? פנדס? כמובן, נכון. עכשיו, זה גם הופך את זה למאוד פמיליארי לאנשים שבאים מפייתון, ומצד שני, זה גם הופך את זה למאוד מבלבל, כי זה לא פנדס. למרות שבפנים, אחרי מה אתה נראה, איך אפשר שיהיה פנדס? זה כאילו בעצם כל התעלול שאני מראה פה היום. אבל זה לא פנדס, אבל זה מספיק דומה לפנדס שאנשים שמורגלים בפנדס can reason about it.
אז יש לו named columns, יש לו expressive DSL, ומתחת Spark יוצר RDD, זה עם transformation action עם השפה המוגבלת הזאת, ועובר עליו, וגם אפשר לעבור בעצם בין RDD לדאטה פריים. אפשר ראינו פה את ה-RDD שעשרנו מקודם, בגדול, תלח, כן, זה לא תמיד עובד, אבל נגיד, אפשר לקרוא 2DF לקבל דאטה פריים, ואפשר לקרוא לדאטה פריים נקודה RDD ולקבל RDD. עכשיו, עם הדברים האלה אפשר לעשות משהו מאוד אקספרסיבי כבר. אני אתן פה דוגמה מקוד שהוא פלוס מינוס קוד מהעבודה שלי, כן? יש לי פה משהו שעושה בקשת HTTP ומביא קליינטס, ויצרתי מתוך זה, זה בעצם החזיר ליסט של פייתון, ויצרתי מתוך זה דאטה פריים. אז הרצתי עליה פילטר. יש לי פה משהו אחר, אבל אז אני עשיתי פה פעולה שמי שמכיר אותה היא כזה פעולה סיקולית כזאת, עם, הוספתי קולום חדש, ועשיתי מין פעולה סיקולית כזאת, עם when, על איזשהו כלל, תוסיף את המידע המדובר בתוך הקולום הזה, כן? כאילו בעצם יצרתי קולום של גודל האוכלוסייה, של, של קבוצת הלקוחות לפי גודל האוכלוסייה של העיר. אחר כך הבאתי עוד, עוד דאטה פריים, שקחתי אותה, קראתי אותה פה מתוך ה-HDFS שלנו, כאן זה במקרה מתוך הדאטה לייק שלנו. כאן קראתי עוד, סליחה, כאן קראתי עוד דאטה פריים, שהיא מתוך טייבל שקיים בתוך ספארק, יש לו ממש טייבל עם סיקולים כאלה, זה במקרה זה דלטה טייבל שאני אגע בו קצת בהמשך, ושימו לב שאני יכול לקרוא לספארק סיקול ולעטוף בעצם F-string בפנים, אז אני יכול לשלב פייתון, כאילו, וספארק סיקול, כדי להפוך את זה גם לתכנותי יותר, כלומר שאני יכול להכניס פה משתרים ולשנות אותה ולא לעבוד עם איכסה של סיקול ישירות. ואז אני גם יכול לשחק עם זה. אני יכול לעשות פה ג'וינים שוגעים בין כל הדאטה פריימים האלה, אני אחר כך יכול לקרוא פה לעשות גרופ ביי על כל המידע הזה, להריץ על גרופ ביי זה אגרגייטס, במקרה הזה אני בודק את המקס, זה פרסנטייל שונים, כאילו את המידיאן, את ה-90% את ה-99% של איזשהו פרמטר שרציתי לבדוק, וכל הדבר הזה רץ במשהו שפשוט לא הצלחנו לעשות בשום דרך, כאילו היה, כל פעם היו מנסים להבין כמה זמן לוקח, אז היו לוקחים את השבוע האחרון של הלקוחות וכו', ומנסים להריץ את זה, וזה היה לוקח כזה כמה שעות והורג את כולם, ואני באתי, אמרתי, אוקיי, בואו נזוק את הכל בספארק, טרח, זה רץ 3-4 דקות, וקיבלנו תשובה על כל ההיסטוריה שלנו forever. זה חזק ומהיר, והוא יכול to scale, בגלל שהוא בסוף מוגבל בכמות הסיפורים שאני זורק עליו, וכמות הזיכרון שלו, אני זורק יותר מכונות ויותר CPU'ים, קלאסטר יותר גדול, יכול לאבד יותר דברים, וכאמור, זה באמת מגיע לפטסקייל. לא אומר אגב שאי אפשר לעשות פה אביוז נורא עם ג'וינים, אבל אני לא אגע בזה היום. רגע, יש שתי שאלות. כל הפקודות האלה שאתה מריץ, כשאתה מריץ אותן, זה לא באמת מחשב כלום, זה רק כזה מגדיר לך דברים, נכון? בעצם מאחורי הקלעים, נכון, בדיוק. כל זה זה לייזי, לא קרה כאן כלום. מאחורי הקלעים, הדבר שיעשה להם טריגר זה שיהיה אקשן. איזה אקשן? במקרה הזה, עשיתי רייט. כתבתי זה ריפרטישן לאחד, כלומר שיהיה לזה רק פרטישן אחד, רייט. אני כותב את זה ל-CSV, שוב זה מובנה בתוך Spark, אני צריך להשתמש בכל האופציות האלה, כי ה-CSV default של Spark הוא שיטי משום מה, ולהבדיל מפנדס, ואני כותב אותו בסופו של דבר לתוך ה... לאנשהו שאני יכול לשלוף ממנו את המידע, ורק כשאני מריץ את זה, את הפעולה הזאת, שהיא כבר אקשן, בעצם הוא מחשב את הדאג, קורא את המידע המקורי מהדאטה לייק, מחלק אותו לאקסקיוטרס, מעביר אותו בין האקסקיוטרס בשלבים השונים, עושה ריטראים מאיפה שנכשלו לו, מתו לו אקסקיוטרס, עושה סקיילי, סקייל דאון, כולי, אוסף את המידע וזורק אותו. אוקיי? קול, שאלה שנייה. הסיבה שאתה מחלק את זה למלא אקסקיוטרס, זה כי זה CPU bound כל העבודה הזאת? זה גם CPU bound במקרה הזה, וגם memory bound. כאילו המידע הזה הוא גדול מדי כדי להיכנס בממורי. אני יכול לשלוט בעצם במובן סיום, אני יכול לשלוט בכמה, אני לא בדיוק שלוט במספר אקסקיוטרס, אני יכול לשלוט בכמה פרטישנס הוא יחלק את זה, ואיך הוא יעבוד עם הפרטישנס. במקרה הזה הפרטישן הדפולטיבי עבד לי טוב, אבל יש מקרים אחרים. אם לא הייתי צריך לחלק את זה, אם זה לא היה או CPU bound או memory bound, אז לא היה לי מה שתמש בזה בספארק. זה הכלל המרכזי, ספארק הוא לא פטיש קטן, כן? כאילו, תשתמשו בו שצריך, אבל כאמור, הגענו לגודל שצריך, אז שם עשיתי הסבה למקצוע הזה של הספארקיסט. אז בואו נמשיך קצת. רם, כמה זמן עוד יש לי בעצם?
אני לא סופר לך, יהיה בסדר. אוקיי, נגיד עוד רבע שעשרים, סבבה. אז, כמו שרם בעצם שאל, כל זה בעצם לא קרה עד שעשינו טריגר, שיכול להיות קולקט או אקשן וכו'. עכשיו בואו נדבר קצת על אפקטיב ספארק, ואחר כך אנחנו נדבר על אפקטיב ספארק בפייתון ספציפית, כי זה תת נושא מסוים ומסובך קצת. אחד, תנסו להשתמש ב-Higher Level APIs כמה שאתם יכולים. זה נכון שאתם יכולים לכתוב RDDs לבד. כתבתי RDDs לבד. מה שאומרים בכל מקום זה שספארק קטליסט יודע לכתוב RDDs יותר טובים ממה שאתם יודעים לכתוב, והוא יודע לחשב את זה יותר טוב, והוא יודע לעשות את זה יותר טוב, תנו לו לעשות את העבודה שלו. אוקיי? עכשיו, קצת זה מרגיש כמו אולי אנשים שעבדו בסיקו לפני העידן שלי, כן? פעם היית צריך כאילו ממש להגיד לו איך לעשות דברים, ואז בשלב מסוים סיקול, נגיד פוסטגרס נהיה מספיק טוב כדי כאילו שהוא יודע לבד, ויש לו פלנרים ואופטימייזרים שהם הם, הם חתכת דבר גאוני, והם יודעים לעשות כל הקסמים האלה לבד, אז ספארק הוא עוד לא שם, לגמרי הוא בתהליך המעבר לשם, כאילו עוד רואים לגמרי את כל ה... את, ה... את התחתונית של RDD למטה, כאילו הכל כאילו... הם, כאילו כל הבפנוכו של ספארק הוא עוד חשוף, אבל הוא באיזשהו תהליך של לייצר איזשהו אבסטרקציה גבוהה יותר, ובכללי בדרך כלל עדיף להשתמש באבסטרקציה הזאת. תשתמשו בפרקט. עכשיו אפשר לכתוב כל מיני פורמטים בספארק, אפשר לקרוא CSVים, אפשר לעבוד עם סתם טקסטים JSON ו-JSONL, אפשר לקרוא עם סתם שורות של טקסט מוזר, כל מיני כאלה דברים, אבל תעשו את זה, תשתמשו בפרקט. פרקט הוא כל מיני פייל פורמט, הוא גם הרבה יותר קטן בגודל שלו, מה שמאפשר לספארק לטעום אותו יותר בקלות, כאילו ספארק גם יודע לבחור, אם צריך רק סודות מסוימים, לבחור רק את הסודות שאתם צריכים, מה שהופך את זה להרבה יותר אפשרי ושימושי, אז בכללי תשתמשו בפרקט, עוד רגע אני גם אגיד משהו על דלטה. ותשתמשו בפונקציות המובנות. יש המון פונקציות מובנות בספארק. בכללי, זה הדרך להשתמש פה, כן, אני אפשר להראות פה כל מיני כאלה. נגיד, יש לנו מיליוני פונקציות על arrays, array contains, array distinct, array except, יש לנו explode, שלקחת את array ולהפוך את זה ממין, להפוך אותו בעצם לשורות, שורות, שורות, יש לנו פונקציות על טקסט ופונקציות מתמטיות וכל מיני כאלה וקונקטים וכו וכו וכו, וקאונט וקאונט דיסטינקט וקאונט בערך, כי חשוב לך לדעת בערך, אבל אתה לא רוצה באמת לעשות evaluation מלא, בכללי תשתמשו בפונקציות המובנות. אחת הטעויות הראשונות שעושים מספר הם בפייתון, הוא להגיד, יש לי למדה, אני יכול לכתוב למדה עם פונקציה מובנה של פייתון, והנה הרגנו את ספארק. תכף אני גם אסביר למה הרגנו את ספארק, אבל תשתמשו בפונקציות המובנות. בסדר? זה Effective Spark 101. זה חשוב. Do as much computing in the distributed phase before you call collect. עכשיו, אני אגיד רגע משהו שאני גם רואה באנשים שישנים בפנדס לפעמים. אתם מכירים את זה שיש, שהדאטה סיינטיסט עושה משהו, טוען הרבה דאטה בפנדס, שחק איתו קצת, ואז קורא ליסט על על הדאטה פריים, ואז הוא ממשיך לעבוד עם עם הליסט. אז מסתבר שגם הרבה אנשים עושים את זה, זה כזה הרגל רע שיש לאנשים שהוא בעיקר שבאים מהעולם של דאטה סיינס בספארק, וזה אנטי פאטר. כלומר, אני מדגים פה מה לא לעשות, אנחנו עושים DF collect. ה-collect אומר, תאסוף את כל המידע מכל האקסקיוטר חזרה לדרייבר, זה אסוף את התהליך. ואז הוא אומר, ואז מה אנחנו עושים פה? אנחנו עושים פה list comprehension, אנחנו עושים פה filter, ואנחנו עושים פה איזשהו עוד איזה map, בעצם בתוך התהליך הזה על התוצאות שקיבלנו. ובמקום זה, מה שהיינו צריכים לעשות, זה לעשות פילטר על הדאטה פריים. יש כל מיני, יש איזה ארבע סינטקסים לפילטר, אני מדגים פה את הסינטקס הסיקולי, אבל יש גם אחרים, לעשות סלקט, כי אני בעצם צריך רק את הקולום הזה, ואז לעשות קולקט, ואני בעצם מביא הרבה פחות קאטה, כי קולקט, מה עושה קולקט? קולקט עושה קולאפס, ל-distributed data structure של RDD, ומביא את המידע מכל האקסקיוטורס לדרייב. הבאתם הרבה מידע, תקבלו OM לפנים. חבל. עוד דבר הוא Spark Partitions. בספארק יש קונספט, אולי אני אסביר אותו רגע ככה, בספארק יש קונספט
של פרטישן. עכשיו שימו לב, לא מדובר כאן על פרטישן ב-HDFS, שזה גם חשוב, וזה משהו אחר, אלא על הפרטישן שספארק מחלק את הדאטה שלנו, שבונה את ה-RDBs, ומחלק אותם לאקסקיוטרס השונים. עכשיו, כמה פרטישן בעצם צריך? מה מספר פרטישן זה נכון למידע שלי? אם המידע שלי הוא קטן, הכי טוב לי שיהיה ממש מעט פרטישן. אבל למה אני עושה אותו בספארק? אולי יש לי משהו שאני ספציפית צריך לעשות בספארק, כי סיבות, אבל זה. אם המידע שלי הוא גדול, אז אני צריך לזרוק לו כמה שיותר פרטישן, ואז הם מתחילים לחכות בתור, ובין האקסקיוטרים הפנויים, וגם יש יותר סיכוי שמשהו ייפול בדרך, וספארק לא צריך להתמודד עם זה, וכו' וכו' וכו', וגם ספארק צריך להתחיל עכשיו להעביר הרבה הרבה מידע בין האקסקיוטר הזה, לפעמים זה דרך הדיסק, לפעמים זה דרך הזיכרון, זה נקרא שאפל, התהליך הזה הוא תהליך ארוך. כמה פרטישנס נכון שיהיה? צריך to reason about partitions. עכשיו, הבעיה שאין תשובת טקסטבוק לכמה פרטישן אתם צריכים. כאילו, אני חיפשתי הרבה. בסוף כולם אומרים, יש את ה-200 הבסיסי שיש עם ספארק, אבל אם אתה מרגיש שזה איתי, אז תשחק עם זה, תנסה להגדיל, תנסה להוריד, בעיקר. שיהיה, אני לא מחוז הבנתי, כאילו פרטישן זה כאילו, כל כזה אקזקיוטור מקבל פרטישן, זה המשמעות של זה? כן, הוא מקבל פרטישן, ושוב, אני מזכיר גם אקזקיוטור מקבל ג'וב שהיא חלק מסטייג', אחר כך הוא מקבל עוד ג'וב אחר, הוא יכול להיות ג'וב באותו סטייג' ויכול להיות ג'וב כבר ג'וב ג'וב כבר בשלב הבא עם פרטישן אחר. נכון שספארק מנסה לנהל את זה בתבונה ולא להעביר יותר את הפרטישן בין המכונות, לפעמים הוא גם עושה את זה, אז יש לזה משמעות ומחיר. זה משהו, הדרך היחידה לדעת בסופו של דבר להסתכל על ספארק UI, להסתכל על צווארי הבקבוק, וזה משהו שלומדים, זה לא משהו שכאילו אפשר פשוט להראות כאילו מה קופסה איך הוא עובד, אולי זה חומר לתוק יותר מתקדם, אולי סדנאי יותר, ולהבין בעצם האם הבעיה שלנו היא שהוא עושה המון שפל בין פרטישן, צריך להקטין כמות הפרטישן, או אם הבעיה שלנו שהפרטישן זה שהמטריקות של הקלאסטר כרגע בשמה עם CPU וממורי, ואני צריך להפחית, צריך שיהיה לי יותר פרטישן, זה שכל אחד יהיה פחות דאטה. אם אתם יכולים, תשתמשו בדלטה לייק, אוקיי? עכשיו, דלטה לייק זה מוצר קוד פתוח, אפשר להשתמש בו גם בדאטה בריקס, כמעט כל מי שמשתמש בדלטה לייק משתמש בו בדאטה בריקס, שהיא גם הפיל במרכז החדר של עולם הספארק המנוהל, שוב, יש גם EMR ב-AWS, יש גם הצעות גם כמובן ב-GCP ובאז'ור, אבל דאטה בריקס הוא אחד מהפתרונות המרכזיים, גם שאחד מהכותבים של ספארק הוא המייסד, שלו וכולי, ששם אתם קבלים עוד הרבה בנפיטס נוספים, למשל אתם מקבלים אסיד כזה, עם איזוליישן מסוים, מעל ספארקים ופרקטים, קבלים אופציה לטיים טרייב, אז קבלים טבלאות ממש שאפשר לעבוד איתם, קבלים אפסרץ, שעקרונית במודל של דאטה לייקים אין אפסרץ, כן? אתה רק, יש לך אימיוטיבול דאטה, אז איך עושים אפסרץ? וואלה, יש להם שיטה, זה עובד, זה מגניב, אבל יש איזה בעיה עם בחיר, גם כספי וגם כולי, אז אם אתם יכולים, ואם החברה שלכם עוד בהתלבטות, אם אנחנו הולכים להריץ ספארק לבד או לא, עדיף לכם לעבוד עם ספארק מנוהל של מישהו אחר קודם כל, ועדיף, ובדרך כלל גם כנראה שזה יהיה עם דאטה בריקס. אז זה על אפקטיב ספארק בכללי. יש כאן עוד הרבה דברים פה, אבל אני לא אלאה אתכם. שאלות עד כאן לפני שנצלול קצת לאפקטיב ספארק בפייתון? לא. אוקיי, אז בואו נעבור לאפקטיב ספארק בפייתון. פייתון הוא first class citizen בספארק וורלד, אבל יש לו בעיה. ספארק קור חי ב-JVM. אז אם אתם משחקים עם data structures ופונקשן שלכם, יש לזה מחיר. סיריאליזציה. התכוונתי להראות קוד, אבל כבר כאילו את הקוד של בעצם PySpark, אבל כבר אין לי זמן לזה. אפשר לראות שכמעט קוד פועל ב-SpySpark, בסופו של דבר קוראת לאיזה JVM bridge בפנים, וזרוק את זה ל-JVM. ואתם שם מחיר, סיריאליזציה. עכשיו, קוד את בפרימיטיבס, או בבילטין ספארק פונקשנס, כנראה שאתם בסדר. אבל אם אתם כותבים איזה user-defined function, אתם מתחילים להיות בבעיה. אני אדגים את הבעיה. בסדר, יצרתי פה פונקציה שמחזירה דאטה פריים מלא עם 100 מיליון שורות של פלוטים, זה מאוד שימושי, והראיתי את המימוש הנאיבי, שזה המימוש אולי הייתי עושה, השתמשתי ב-UDF, יש user defined function, מה הבעיה, אני צריך לעשות קונקט, אני צריך לעשות קונקט עם פייפ באמצע, והנה, ה-UDF הזה מקבל A ו-B, והוא מחזיר A, F string עם A, Pipe, B,
מה הבעיה, והנה אני ככה אני יכול לקרוא לו פה עם בתוך הדאטה פריים שלי. שמחד זה מגניב, כי זה נותן לו הרבה כוח, כי אני ממש יכול לבנות פונקציות לתוך הדאטה פריים. הבעיה שאני משלם פה מחיר כבד של סיריאליזציה. למרות שזה סטרינגים, אז זה לא כזה מחיר כבד, אם הייתי משתמש בו בדברים אחרים, אז היה לי פה מחיר הרבה יותר כבד. ככל שהייתי מעביר פה דברים יותר מורכבים, אז המחיר שלי יותר כבד. אבל בגדול, זה כנראה לא הדרך לעשות את זה. כך שאני עכשיו אדגים ארבע דרכים אחרות לעשות את זה, שהן יותר נכונות, ואני אדבר עליהן קצת. הדרך כנראה הכי נכונה לעשות את זה, הייתה לחזור לתיעוד, ולחפש פונקציה מובנית שעושה את זה. במקרה הזאת יש, יש כזאת, concat with separator, שמקבלת separator ורשימה של טורי, קולון שאנחנו רוצים לחבר, והיא נותנת לנו את התוצאה הכי מהירה. אבל לפעמים אנחנו צריכים משהו אחר. לפעמים אנחנו צריכים משהו שהוא לא built in, והמקום שאני התקלתי בו הרבה בעניין הזה, הוא בעיקר בעולם המודלים, כן? יש לי מודל שצריך לקבל סדרה של קולומס ולהחזיר עליו משהו אחר, או יש לי סתם איזו לוגיקה מאוד מקוסטמת שלי, שאין לי, שלא מצאתי דרך להפוך אותה, לתרגם אותה לספארקי, ואז במקום לכתוב UDF, הכניסו בספארק ב-2017, אחר כך כתבו מחדש ב-2020, משהו שנקרא Pandas UDF. עכשיו, זה בעצם מבוסס על שתי חלקים שונים, אחד על פרויקט שנקרא Spark Arrow, סליחה, Apache Arrow. Apache Arrow הוא פורמט קולומנרי, in-memory, שמשותף ל-JVM, לפייתון, ונדמה לי שעוד כמה שפות, אבל לא ירדתי לגמרי לעומק של הדבר הזה, כי זה בעיקר נכתב בשביל פייתון. ומהצד השני, Pandas בפנים. כלומר, אנחנו היום יכולים לכתוב בתוך Spark, user defined functions, שמשלמות מחיר מאוד נמוך בסיריאליזציה ובדסיריאליזציה, ובפנים יכולות לעבוד בפנדס, עם הקוד הפייתוני שאנחנו מכירים. ואז גם יש לנו את המקומות שפנדס זה אקסלים בהם, שזה וקטור, פעולות שעברו וקטוריזציה, שסדרות הרצאות של מיקי על הנושא הזה, שעובד אותו ממני, אז ממליץ לראות אותו. איך למשל נראה Spark עם Pandas UDF, אנחנו מפעילים את Spark UDF, אני כותב פה פונקציה שהיא מקבלת, אתם יכולים לראות שצריך להשתמש בטייפינס האלה, כי אחרת הוא לא יודע מה אני עושה פה, אני מגדיר לו שאני מחזיר Pandas Series, שהוא מקבל Pandas Series, עוד ועוד Pandas Series, מאחורי הקלעים, תכף אני אראה איך Spark יתרגם את הקולומים של Spark ל-Pandas Series, פה אני יכול לבצע פעולה, שפנדס, במקרה הזה חיפשתי, אני לא בטוח זה הפנדס הכי אידיומטי, אבל חיפשתי באינטרנט, והיה כתוב שזה הדרך הכי מהירה לעשות את זה בפנדס, זה האמנתי. אני מחבר בעצם פה שתי קולומים של, שתי קולומים של, של פנדס ביחד, ואני מחזיר את הסיריז החדש שנוצר, ופה אני מגדיר פנדס UDF, ואת ה-return type שלו, ואז בתוך, ואז בתוך הקוד אני יכול להשתמש בעצם באותו Pandas Concat בתוך הדאטה פריים שלי. ושוב, קיבלתי פה גם את זה שאני יכול להשתמש פה בפנדס בפנים, אם יש לי פה משהו, אם הדאטה סיינטיסט שלי כתב משהו שמצפה למשל לקבל וקטור של פנדס, לקבל סיריס של פנדס ולהחזיר חזרה סקלר או וקטור אחר, אז הנה הדרך לעשות את זה. ושתיים, קיבלתי משהו שקורה in memory, בלי סיריאליזציה, והרבה יותר מהר, כן, זה מהר בין פי 2 לפי 10, תלוי לפי איזה בדידה. שאלות עד כאן? עכשיו, כל מה שאמרתי הוא כמובן נכון בזה שאני לא עושה משהו מאוד נאיבי עם הפנדה שלי. כאן נתתי דוגמה לפנדס נאיבי, אחלה שאין סיריאליזציה, אבל אם בסוף הפנדה שלי הוא לעשות, הוא להריץ בפנים למבה שעוברת שורה שורה ולא מייצרת את הווקטוריזציה של פנדס, ומשתמש ב-F-string, אז אין לי רווח גדול בעצם בביצועים, זה, שמדעתי את הביצועים זה מאוד מאוד דומה למה שעשינו עם ה-FN-UDF למעלה. עכשיו, בסוף, שוב, אנחנו רוצים לעבוד בפייתון, אנחנו עובדים פייתון וזה הפייתון גרופ, אבל לפייתון יש מגבלות. עכשיו, לפעמים, אם יש לכם משהו שממש חשוב לכם ביצועים, ואתם לא חייבים לעבוד בו בפייתון, ואתם כן צריכים לעבוד בו UDF, ושאר הקוד שלכם הוא בפייתון,
אז אתם בעצם יכולים לכתוב בסקאלה, ולהשתמש, לקרוא ל-UDF בסקאלה דרך פייתון. זה לא עוזר לכם מהמודלים שלכם בפייתון, ואתם רוצים להשתמש בפייתון בשביל זה, אבל זה כן עוזר לכם במקרים אחרים. אז בואו נראה את הדבר הזה. זה קוד בסקאלה, זה פקט שטענתי לתוך, לתוך הספארק, כתבתי פה קונקטנטור כזה. בגלל ששפה פחות טובה בפייתון, הכל בצבע אחד. כן, בגלל שלא השקעתי בדבר הזה, נכון, בשלב הזה, סבבה פחות טובה וכזה, ואני עושה לרג'יסטר כאילו כאן, ואז בתוך הקוד שלי אני עושה את הדבר המכוער הזה בפייתון, ספארק נקודה, כן, הנה הרמז לזה שאני לא אמור לעשות את זה כי זה פרייבט, אבל אני עושה את זה בכל זאת, ואני יכול להשתמש ברג'יסטר UDF הזה, והופ, בתוך הקוד שלי אני עכשיו יכול להשתמש באותה, באותו קונקטנטור, כמו שהגדרתי מקודם. כשמדדתי את התוצאות האלה, אני לא אראה פה את המדידה כבר, כי אין לי זמן עכשיו לצלול לזה, אבל כשמדדתי את התוצאות האלה, אפשר לראות שבאמת כצפוי, המימוש הנאיבי בפייתון עם FN, עם UDF רגיל, עם F-string הוא הכי איטי, אחריו הפנדה זה נאיבי, אחריו הפנדה זה לא נאיבי, והכי מהיר זה לעשות את זה עם Native Spark, או עם סקאלה, ששוב לא משנת את המחיר של הסיריאליזציה. כשיש לכם משהו גדול, שצריך להעביר הרבה מידע מצד לצד, ואתם מסתכלים בספארק UI, ואתם רואים שהג'ובים עובדים, מבזבזים המון זמן בסיריאליזציה, אז כנראה שאתם צריכים להתחיל לכתוב פנדס UDF. אם יש לכם משהו, במיוחד אגב, איפה זה אקסלינג, שיש לכם, הרי פנדס יודע, במקום שיש לכם, שפנדס יודע לקבל וקטור, ולהחזיר סקלר, ואם בעצם מה שאתם רוצים לעשות זה גרופ ביי, שזה בעצם מקבל וקטור ולהחזיר סקלר, אז יכול להיות שפנדס UDF הוא כסף. עכשיו, אם משהו פה כזה בעבודה, וזה היה מגניב ומהיר ואפקטיבי, ובאמת חתיכת כסף. עוד כמה דברים על אפקטיב וספארק, אם אנחנו משתמשים בפייתון עם ספארק, הרבה פעמים שחווים העולם שלהם אין, והדאטה סיינס שלנו מפתחים בפייתון, אבל אם אנחנו סתם מעבירים את הקוד הפייתוני שלהם, לספארק, אפילו אם עטפנו אותם בפנדס UDF, אנחנו בזבזים הרבה מהיכולות של ספארק. כי הקוד שלהם לאו דווקא נכתב בצורה דיסטריביוטד. נכון שיכולים לאכוף עליו להיות דיסטריביוטד באמצעות פנדס UDF ושהוא רץ בתוך זה, אבל אנחנו ככה עובדים מדמים. לפני שעושים את זה, שווה תמיד לבדוק האם האלגוריתם כבר ממומש בספארק ML, אגב שהוא כמעט פיצ'ר קומפליט מול SKLearn, כן? כאילו... והוא לדעתם רק למטה חלק מהם בכלל SKLearn, אבל הוא SKLearn שכבר נבנה לעולם של Distributed, הוא יודע לקבל טורים של ספארק, קולים של ספארק בלתיים, הוא יודע לייצר את הדאגז היעילים למטה לחישוב Distributed שאני אבדוק אותה, יש גם את ספארק NLP בתוך העולם הזה וכו'. עוד דבר הוא מושג שנקרא בודקאסט. אם יש לכם קוד שיש לו אינית ארוך, למשל אם אתם טוענים מודל של ברך שבאתי בודקאסט, זה לקחת לו 2 דקות להיטען. עכשיו, אם אנחנו נכתוב קוד שבכל אקסקיוטר אנחנו צריכים לטעון אותו את השתי דקות האלה, אז אנחנו בבעיה. כי כאילו גם ניפחנו את הזיכרון של האקסקיוטר הזה בטירוף בכל הטעינה הזאת, וגם כל פעם האקסקיוטר יעשו את זה מחדש, וזה הופך את כל הדבר הזה ליותר יקר. ובספארק יש קוטף של ברודקאסט, זה בא שום מעולם הסיקולים של ברודקאסט הש, היא לוקחת טבלה קטנה ולשדר אותה, ומאפשר לנו לקחת, לעשות אינית למשהו בדרייבר, לשמור אותו באותו ברודקאסט וניו, אני אראה את זה בקוד שאני אצרף כאילו שאני אשלח את המצגת הזאת, ולקרוא לוואליו האלה in memory, בעצם ספארק משדר אותו in memory לאקסקיוטר הזה שוב. ועם זה נסיים, reasoning about spark. הוא לא אבסטרקציה כל כך גבוהה כמו שבהתחלה נדמה לנו שאנחנו עובדים, בטח לא כמו רוב הדאטאבייסים למי שהם משמשים באותו סיכון. כן תצטרכו לחשוב על פייל פרטישנינג, איך אתם שומרים את המידע בסטוריג', כן תצטרכו להשתמש ב-execution partition, שזה לא אותו דבר כמו פייל פרטישנינג, בהתאם ל-use cases הספציפיים שלהם, לשחק עם המספרים, לראות מה עובד, תצטרכו להסתכל על המטריקות של הקלאסטר, תצטרכו להסתכל על הדאגס, ולראות מה הוא מייצר. הקטליסט אופטימייזר הוא באמת חתיכת הנדסת תוכנה מרשימה, אבל זה לא פוסטקס, עדיין לפחות. וגם בו אגב, הוא יכול לשלוח אתכם מתישהו.
וכן, אני חושב שיהיו עוד בנפיט מאיזושהי הבנה יותר עמוקה של מה קורה למטה, מתי יש שפל, מתי לא יש שפל. זה נותן בסוף אינסטינקטים טובים ללהבין שמשהו משתבש, למה הוא משתבש ואיך הוא משתבש. זהו, אז יש לנו איזו דקה לשאלות ונסיים. טוב, אז תודה רבה שהקשבתם.